שלום לכולם, כאן מיקי קץ, מנהל תחום הדיי טרייד במכללת פסגות. היום נעבור על 3 עסקאות מחדר המסחר מהשבוע החולף, אבל רגע לפני כן נסכם את חודש יוני הנהדר שהיה לנו בחדר המסחר. ביצענו קרוב ל-50 עסקאות ויצאנו סך הכל עם רווח נקי לאחר עמלות של $1,400 על תיק של $5,000 בלבד, קרוב ל-30% על התיק. אפילו אם אחתוך את הרווח בחצי, מדובר בכמעט 3,000 שקל נוספים לכיס בחודש מפעילות של פחות משעתיים ביום. זו הגדולה האמיתית של הדיי טרייד. אם עדיין לא הצטרפתם לחדר המסחר, זה הזמן. נתחיל בעסקאות. 3 מניות מאותו היום. מניה ראשונה AGO, גרף 5 דקות וגרף דקה בצד שמאל. לקחנו 2 עסקאות במניה. העסקה הראשונה הייתה כאן 24.70, הכניסה אותנו לרגע וקפצה למעלה והוציאה בסטופ. 10 דקות לאחר מכן אנחנו נכנסים שוב, כאשר היא שוברת שוב את ה-24.70, ומכאן המניה מתחילה להתפרק למטה, מגיעה כמובן גם ליעד הראשון, גם ליעד השני, וכמו שאנחנו יודעים מושכים גם את החלק האחרון לכיוון ה-70 סנטים בתוך הכסף. מי שלקח עם כמות קצת יותר גדולה יכל גם את זה למקסם. לאחר כמה דקות של דשדושים המניה חזרה לירידות וירדה עוד דולר נוסף, $1.70 בכל תנועת הירידה הזאת. טרייד ענק שכיסה כמובן את ההפסד הראשון ונתן תוצאה גדולה לסיום חודש יוני. המניה הנוספת הייתה פחות או יותר באותו הזמן, דאבל די, מניה באסטרטגיית ריברסל גאפ, פותחת בגאפ דאון, מטפסת למעלה. חיפשנו פה את ההתכנסויות, לא קרו עדיין. לאחר ירידה קלה המניה נעצרת על אזור ה-65.10 ושם אנחנו יוצאים לפעולה. היא אמנם התחילה בכמה דקות של דשדוש ומשחקים, אבל ברגע שתפסה את הכיוון היא התפרקה למטה $1.50. כמובן בדרך מוציאים מימושים נוספים ומקדמים את החלק האחרון. עם סיכון של $50 בלבד בעסקה הזו, יוצאים ברווח של כמעט $300 בפחות משעתיים. פשוט תנועה קלאסית, סיום ענק לחודש יוני. השבוע בחדר המסחר אנחנו נשתמע ביום שני הקרוב, רביעי, חמישי ויום שישי. שימו לב לפנות לזה זמן, מדובר בהרבה מאוד כסף במצטבר. שיהיה שבוע מוצלח לכולם. נשתמע בקרוב, להתראות.